בארצות הברית, למשל, מטופל אחד מכל 38 ילדים עד גיל 18 בתרופות פסיכיאטריות. בארץ, משרד הבריאות ממש לא מתנדב לספק את הנתונים. ניסינו, הם מתנגדים. עם זאת, פסיכיאטרים מקומיים מעידים שתרופות ניתנות גם לילדים בגילי 6 או 7, ומבקר המדינה כבר מתח ביקורת נוקבת על שימוש היתר של תרופות פסיכיאטריות בפנימיות לנוער, למשל. ינון מילס ממשיך לעקוב אחרי התופעה המדאיגה. אתה חושב לפעמים איפה הייתי ולאן הגעתי? אז אני חושב מדי פעם, זה תמיד יושב לי ככה במאחורה של הראש, שהסיפור שלי הוא די חריג ומדהים, ואחת הסיבות שאני גם רוצה להיות חלק מהכתבה הזאת זה כדי להפיץ את האמירה הזאת. היום הוא טייס בחיל האוויר, והכותרת הזו במושגים מקומיים היא הרי הוכחה מספיק ניצחת לסוף הטוב של הסיפור שלו. לחלוטין עם הנתונים שלי, לא חשבתי שטייס אני הולך להיות. אלא שנכון ללפני 20 שנה, פנייה לא נכונה בצומת אחד כמעט הובילה את רייש הילד לנתיב אחר לגמרי. זה היה באזור גיל 7, אם אני לא טועה. קיבלתי על עידול. וואו, בגיל 7? כן, בגיל 7 על עידול. תרופה שנותנים בבתי חולים פסיכיאטריים. מישהו התלבט לפני שהוא נתן לילד בן 7 כדור כזה? כנראה שלא. אתה התחלת לקבל כדורים? כדורים התחלתי לקבל באזור כיתה ח'-ט'. איזה כדורים זה היה? זה היה פריזמה, שזה נגזרה של פרוזק. בן כמה אתה אז? אז אני בן 13. אסף, היום בן 18, עובד כגנן בגן ילדים, מגדיר את הבחירה של לפני 5 שנים עד היום שגיאה. לא הייתה טעות. כי זה לא עזר. זה ממש לא עזר. צריך לומר כבר עכשיו, הסיפורים האלה לא מלמדים בהכרח על הכלל, וההחלטה אם לתת תרופות פסיכיאטריות לילדים צריכה להתקבל בהתאם לגופו של כל מקרה. אבל מה שבטוח הוא שבשנים האחרונות ריטלין בצד חלה עלייה משמעותית בהיקף הכדורים האנטי-דיכאוניים ואנטי-פסיכוטיים שניתנים לילדים בישראל. התופעה הולכת וגדלה. יש עלייה במודעות ויש גם עלייה בזמינות. זה יכול להתחיל בגיל 8-7. ראיתי גם לפני זה. על פי הערכות בארצות הברית, נכון לשנת 1998, אחד מכל 250 ילדים קיבל תרופות מסוג נוגדי דיכאון. בשנת 2002, אחד מכל 40, ובשנת 2013, אחד מכל 35. אל מול המגמה הזאת ואל מול אינטרסים כלכליים של חברות תרופות רבות עוצמה, יש מי שאינו חושש להדליק נורה אדומה מהבהבת. The number of kids going on to disability due to mental illness in the United States has exploded. העיתונאי האמריקני הבכיר רוברט ויטקר מתעד ומרצה כבר שנים על הסכנות שבשימוש יתר בתרופות פסיכיאטריות גם בקרב ילדים ונוער. You'll see that we're now around 700,000. We went from 16,200 to 700,000. ארצות הברית יש מגיפה מהסוג הזה, ואנחנו לאט לאט מתקרבים אליהם. מתוך הלחץ הזה, אז רופאים יותר משחררים תרופות לקנות שקט. כדור אלידול שקיבל רייש בגיל 7 וממשפחת הכדורים האנטי-פסיכוטיים. באזור גיל 5, ההורים שלי מרגישים שאני, מה שנקרא, קצת בצד הקיצוני של הספקטרום, באנרגטיות ובהתנהגות שלי, יחסית אלים לגילי, קצת התפרצויות זעם, ובעיקר רגע תנודתיות בהתנהגות. יכול להיות עם המון המון אנרגיות, ורגע פתאום נרגע ופתאום פרץ אנרגיות, שלא יודעים לקשר למה זה. לכל כדור, ההתוויה וההשפעה המיוחדת שלו, אבל אפשר גם למצוא חוט מקשר בין כולם. מי? ילד מאוד מאוד אנרגטי, היפר-אקטיבי, שזה מה שמנסים לטפל בו, לזומבי, מת, לא מתפקד בכלל. אני הרגשתי שאני לא אותו בן אדם, לגמרי. אתה רוצה לעשות משהו אחד, אבל אתה עושה משהו אחר לגמרי. זומבי, זומבי. אתה חושב לאט, אתה לא רעב, אתה נרדם, או פשוט ישנוני בהתנהגות שלך. כל קצב החיים שלך, ככה, יורד, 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 עד רמת חוסר תפקוד. זה יותר מתחושה של ניתוק. זה בעצם להרגיש כאילו מישהו אחר שולט בך, זה להרגיש מריונטה, שמישהו מושך לך בחוטים. לגבי תופעות לוואי, תרופות לדיכאון וחרדה, שזה אותן תרופות שמעלות סרוטונין, יחסית יש להם שיעור פחות של תופעות לוואי.
אז מה זה יחסית? באלון המידע של ציפרלקס, תרופה ממשפחת האנטי-דיכוניים, SSRI, שנחשבת יחסית קלה, כותבת החברה המייצרת. ציפרלקס אינה מיועדת בדרך כלל לשימוש בילדים ומתבגרים מתחת לגיל 18. במטופלים מתחת לגיל 18 אשר לקחו תרופה מקבוצה זו, קיים סיכון מוגבר לתופעות לוואי כגון ניסיונות התאבדות, מחשבות אובדניות ועוינות, במיוחד תוקפנות, התנהגות מרדנית וזעם. מי שנמצאים בסיכון גבוה לחשיפה מיותרת לתרופות פסיכיאטריות הם דווקא אלה שפגיעים הרבה יותר, ילדי הפנימיות. ג'רמי ארטיע, שהיה במשך שנה וחצי מדריך באחת הפנימיות בשרון, ראה את זה מקרוב. ילדים קמים בבוקר, הולכים לארוחת בוקר. בארוחת בוקר, בחדר האוכל, יש איזה מישהי שמחלקת את הכדורים. אחרי שהם מסיימים את האוכל. היא מחלקת להם בחדר אוכל? כן, היא פשוט עוברת כל ילד, ילד נותנת לו. פוטרתי, ולא רק שפוטרתי, היום אני לא יכול לעבוד עם נוער בסיכון. נתנו אור אחד ומשמעית, ג'רמי לא יכול לעבוד עם נוער בסיכון, כי הוא חושף דברים נוראים שקורים בתוך המעונות. כמה להערכתך, מה שראית בפנימיה הזו קורה גם בפנימיות אחרות? אני יכול לומר לך שיותר גרוע. מאיפה אתה יודע? כי מאוד ילדים יוצאים איתי קשר. טלפוני, או פייסבוק, או וואטסאפ. כל אמצעי, והם מספרים כל מה שקוראים על הלימוד והכדורים. נער, באחד המעונות שכתב לי, שנגמרים לנו הכדורים שהנער אמור לקבל, הם נותנים לנו כדור אחר, לדוגמה, קונצרט. הוא יקבל רספרידל 3 מיליגרם. עוד נער כותב לי, הביאו לי כדור בשם הרפלי. זה עושה לי לא טוב, אני מזהיר ריר בלילה ויש לי טיקים. הם כותבים לי, תציל אותנו. עובדת סוציאלית לא צריכה לעבוד קשה, היא צריכה להביא לו כדור וזהו, זה העבודה שלה. הפסיכיאטר של הפנימייה צריך לרצות את הפנימייה, וזה בעיקר ליצור שקט, וזה לחץ מאוד גדול ומשפיע על שיקול הדעת. אסף מגיע פעמיים בשבוע למרכז הזה, שם הוא מקבל טיפול פסיכולוגי דינמי בשילוב תמיכה במסגרות קבוצתיות. הפעם ראשון שבאמת הבנתי שהחשיבה שלי על העובדה שאני חסר יכולת, חסר תועלת ואני די לא צריך להיות פה, השתנתה בעקבות קבוצת פסיכודרמה. לא בעקבות כדורים. רוברט וויטקר ממשיך להסתובב ברחבי העולם ולהזהיר את כל מי שמוכן לשמוע. You know, we have a societal sort of responsibility to take care of our kids, right? And to nurture them and give them every possible chance to grow up and thrive. I don't see in this data that we're meeting that responsibility. אחרי חודשים על כדורים פסיכיאטריים, אביו של רש החליט לשנות כיוון ולחפש ברשת פתרונות של רפואה אלטרנטיבית. מישהו ענה לו, תנסה לתת לו אומגה 3 ולשנות לו את התזונה מתזונה מבוססת פחמימות וסוכר לתזונה מבוססת שומנים ואומגה 3. והוא התחיל לתת לי את זה. במינונים הולכים ועולים, ובגיל 16 נמחקות לכל התופעות מהתיק רפואי.